אלמון ואני עיוורת בלידה. במשך כל שנות חיי התחנכתי במסגרות רגילות. והכי טבעי היה עבורי שבסיום לימודיי גם אני, כמו חבריי, אתגייס לצבא. חונכתי על ערך אהבת הארץ, הנתינה והתרומה. שמעתי מבני משפחתי חוויות וזיכרונות משמעותיים מתקופת השירות הצבאי. וגם אני, כמו כולנו, נחשפת מדי יום לחשיבותו האדירה של צה"ל והגנה על מדינת ישראל. מהסיבות הללו ועוד, רציתי להיות שותפה לעשייה הצבאית, ולא ראיתי בעיוורון שלי מגבלה שתמנע ממני לתרום את חלקי למדינה ולחברה. לפני כשנתיים שובצתי כמש"קית חינוך בבסיס רמת דוד, כנף אחת, עובדה שהסבה לי גאווה עצומה. סבי, סגן אלוף רפאל שלמון סלומון, שירת בכנף כ-37 שנים, והיא גילתה עבורו מעין בית שני. היום אנו ניצבים כאן, בסיומו של מסע ארוך ומפרך, נדוש באתגרים וחטאיות. במשך 4 חודשים לבדנו והתפתחנו מבחינה אישית, ערכית ומקצועית. צברנו ניסיון, חווינו עליות ומורדות, משברים והצלחות, וכעת אנו הופכים לקצינים מן המניין. ברצוני להודות בראש ובראשונה להוריי, על התמיכה הבלתי פוסקת, על הרוח שהחדרתם בי, רוח של עצמאות, נחישות ומוטיבציה, על שלימדתם אותי לא לוותר, לפרוס כל מחסום ולכבוש כל פסגה. תודה למפקדי בית הספר על הליווי הצמוד, האכפתיות והמסירות האינסופית. שנה טובה וחג שמח, עלו והצליחו.